שים ידי ראיית פני הרב על ידי דרך השושית. השושית, זה שאלה. כדור שלא בטרו לשמור מסמר הסבריאס, הם מקיימים בידי חטיב זה, מסמר הסבריאס. אני אדבר קצת כמו ליטאי עכשיו. אבל נשארתי במקום. אצל החסידים אומרים, אי מול החוסיד, שטנדיק החוסיד, אם נובעים בזה. למדתי להבין מלא משהו, אחד, שדה מקדה, אם כי הפרס ינהגו, ודיויבל, סוגיה שלמה, כל הציור שם, סוגיה, מחוגת תנועים, בן שקנה מעבר והגניש, עומד גימורה, כן? אבל יש עוד ציור של מקנה, שלא שייך הגמרה הזאת. ואיך בא לי ציור? למדתי בימים אלה קצת בגמור ערכין. בגמור ערכין כתוב ש... שבאורח הצעירים, שאחד מקדיש אורח הצעירים, ובא מישהו וגואל את זה, וחוזר ביום אל הבעלים הראשון. והקדיש. זה לא כמו כהנים שהולך שתי אחוז, חוזר. יש פוסק הזה, דרושה. מחלוקת סברואי והלכה כך, ודרושה לומדים בפוסק. שם השעה כל המחלוקות בגילתי ממחס, מה יש שם אם הוא יהיה בן שלו. יהיה בן, כל המחלוקת. כל הסוגיה בגילתי, מה יש שם? לא הספקתי לחשוב, זה דבר טרי. אני חושב, כשלומדים גילתי, גיטי זה מוכר, בערך זה היה שם, כן. זה חוברים. הערך זה הפבופן. דרך לימוד, נזכרתי במה גיטי, והסתפקתי כל הסוגיה שהיה שם גם כן. זה ציור מיוחד במינו, מיוחד. בוטח הצעירים שמקדיש, והוא גואל את זה, ביועבר ומחזיר, ומחש עם השמה שיכול לגאול את זה גם לפני יועבר. כמו כל קודס, כמו מקדש. כל הדינים, שם לא שם שהוא התכוון, הוא לא התכוון, הוא התקידיש. כל הסוגיה שבא... אין אצל בנו, דעת הכל, אצל בנו, לא שייך שם. אז חשב, להמיד את הגבור הבגית, זה מה שבימים האלה, אני מספר חדש בימים האלה. מייקו אסקיסי. הפעם, כן, הפעם. מה שעכשיו, בין הזמן, אם קושב. אני מספר את ה... לא חידוש, אבל חשבתי שזה חומר למחשב. זה אמרתי, כן, אבל אני רוצה לשמוע מה עורך דברים. דיברנו בפסח, דיברנו, שני דבורים היינו ברשיסו של אודום, שני דבורים היינו ברשיסו של אודום. שני דבורים היינו ברשיסו של אודום. כן, אז השיטה שואל שיש לא אישו דבורים, שיהיה גם שור הניסקל, שימנו. שור הניסקל, השיטה חוב תסם עוד בייס. בייס, כן. בשם אורזוריה. שור הניסקה. מה הוא שואל שור הניסקה? שור הניסקה נגח אחר כך. אז זה לא כוסית. זה לא כוסית. זה גמור, זה לא פסוק. איפה כוסית? אין על זה. רבי יצחק אלחונון, בבר יצחק, הוא אומר, גמור ודפית גימון עומד בייס כתוב, השור יסוקל וגם בול אוף ימוס, עד שיבלים בשעס גמר דין. אז אומר רבי יצחק אלחונון, מרדין הכוונה הסקילה בפויר, כתוב השור יסוקל. הגמור ידגים לומד בייס. כן. ובכמה ידגים לומד בייס, עד שיהי בעלים בשעס נגיחה, וכתוב הגמור עמודה בדין, ואומר אם יצחק אלחונה, הכוונה בשעס סקילה הוא צריך להיות בעלי. כי כתוב השור יסוקל. זה לא גמר דין. גמר דין הגמור יסוק, כי כתוב הפוסק יסוק. אם הוא יפקיר אחרי גמר דין, אז זה לא יהיה זה, כך הוא אומר. כן, לרב יהודה, שפרו אותה בזה. זה חידוש גדול. כי הרסומייח כותב לא ככה, הרסומייח כותב חידוש גדול. תמיד שואלים, אם הוא מתייאש בזה, אז הוא מתייאש בזה. תמיד שואלים שאם יהיה איסור רבוי אז הוא מתייאש. מתייאש ונשאר הפקר, כן. כך אומר בית שכל חומר, מאיפה הוא אומר את זה? בר יצחק? אין פה בר יצחק. יש בר יצחק, יש נחל יצחק. כן. זה מאוד מעניין, חידוש כזה. הרסומייח חולה, לא מביא אותו, הרסומייח פרק בייס מרוצייח. פרק בייס מרוצייח. פרק בייס מרוצייח. יש ישן, זה היה ישן. ישן גם כן, זה היה אותו דבר ישן בחדש, לא משהו. זה ישן גם בשחיבה, תשמע אותי, בשחיבה. זה עושה, אני רוצה לסדר את הדפים.
פרק בייס מרוצייך, אני חושב על נוחתס. פרק בית מרוצייך, הלוך חתס. נוחתס, ככה נדמה לי. הוא אומר מפורש שרק הגמר דין. ככה נדמה לי. הוא לא מביא את הבית של חונן, לא, הוא אומר מעצמו, מעצמו הוא אומר. מעצמו, מעצמו. מעצמו הוא אומר רק הגמר דין, אחרי הגמר דין לא אכפת לנו שיהיה בעל. ככה סבור אומר, דמור בתור גמר דין. נכון, החידוש. חריגה ובן אף שגם רבר כתולה. כן, כן. חידוש גדול. גדול, כן. זה חידוש, זה... איפה יש ציון? קשור משהו? מה? ציון הזה לא חשוב? קשור, לא יודע מה רשום. נושא אחר. רשום משהו? רשום משהו, זה רק. ברשום לא רשום, לא, הזכרתי בגויס, אצלי יש עם הגאות של הרב. שם לא כתוב. פה למטה אומר את זה, בארבע שורות האחרונות שכתוב את זה רק על הגמר דין, לא על הסקין, ארבע שורות האחרונות. ארבע שורות האחרונות. זה רק הגמר דין, לא הסקין. זה הפשטה זה גמור. אחר כך זה לא מעניין אותנו, לא? כן. אחר כך גמר דין, כאילו... אחר כך גמר דין, כתוב בגמור, בר יצחק הוא חידוש, הוא אומר... כתוב בפוסק יסוקלה, אז גם הסקילה בכלל. סוקלה כוונה יגום הדין, לא הסקילה. זה החידוש. אז זה פוסק, אם זה אחרת קשה, אז בראשון כתוב כוסי, אסונה כוסי, ואיפה יש אסונה כוסי? למה להגיד על העולם? בכדי שלהגיד את זה, כן. אבל כאן גיבשו אותו. ברוך השם, הישיבות אצלנו... כל מה שעשינו היה בשביל לחנך את הבחורים, וברוך השם. יד לתורה ביד. יד לתורה ביד, כן, ברוך השם. והוא כן ישמע את זה. כן. מה עשו, מה אתה? ככה צריך. אף פעם לא נעשו את הבדיח החומר, רק ככה. אני מדבר כמו איש פולין קצת. יש לי יותר זכות בכולם, כי אני נולדתי בפולין. עוד אבא הייתי ילד קטן, כן. זה לא זכות, אבל... זוכר את האנשים שבאו מפולין, בזמנים. היה הרבה מאוד. תל אביב הייתה... מלאה עם פליטים. נחלת בנימין, זה היה מלאה. אני זוכר מאוד. אבל היה הסבא שלכם, אביר בר שברוב, כן. היה רב שם בתל אביב, כן. אני לא זוכר אותו, כן. אני זוכר שהיה רב כזה. היו הרבה אנשי פולין. נשמעו לעוד משהו. דיברנו אם צריך להיות, כדי שיהיה לשמוע, אם צריך להיות בעלים. במצה, ב... עם אדם אחר. אדם אחר יכול לעשות בעלס, כן. הראייה מתוי דור סמייך. וגודים, ודאי שינוי מייסל ושלו... ציציס, בואי כאיכול, יהיה בעיה בלשמור, כן. וגודים. וגודים, כן. מן שאלה כזאת, אה? מן שאלה כזאת, כן. שהוא נעשה לש... שאלה.
או סמך של מעשה השם. לא יכול לייחד, או שמסים להתקבל. זה טובה לשני. זוכי לא עודו. ושני זוכי לזה. יכול להיות, זוכי לא עודו. אבל כוח לעשות לשמור, זה לא שלו. לא שלו. אז מה אמרו על זה, כן? מצאנו מחלוקת בזה, מדברים שם על... מחלוקת, בחוינים. בחוינים, כן. אור סומייך אומר באמת, מביא ראיה ממצה של מעשר שייני. הרמב״ם פוסק ש... כן, הרמב״ם דנה שיקשר. שיקשר, והרמב״ם פוסק ככה, למרות שמוזווה. מו מגובויה. הרמב״ם בסתירה של הגמור. הסתירה של הגמור, כן. אז הוא פוסק שמועיל. מועיל. בעצם של זכות אכילה. אכילה, זה יותר, כן. זה יותר, כן. יכול לייעד את זה. זה כבר, כמו שדנים, אם מקבל, יכול לעשות תומה, איך שהוא תומה, ואת, ארוס המחס חינוך, דן, אם הוא בא...